שווה לדבר עליו. למעשה פה הירדן זורם, הוא מתחיל בסכר דגניה, הוא זורם כאן, הוא עובר שם את כנרת הירדנית, עושים כרגע איזשהו פיתוח עם שביל הליכה יפה וכמה נקודות ככה לצורך רעינון ודברים אחרים. אבל הגשר הזה, אתם רואים, גשר נחום, נבנה ב-49, ביוזמה, בטח חלקכם קראתם עליו, ביוזמה של שני רועים מקיבוץ בית זרע, ב-49, ממש מיד אחרי מלחמת השחרור, בנו אותו ככה לצורך הוצאה של העדרים מהקיבוץ לשדות המרעה האלה. והם עשו את זה ביום שלם. הגשר הזה עבר איזשהו שיפוץ לפני 15 שנה, והנה, השם נשמר. יותר מאוחר בנו גשר, ממש גשר בטון. נחום, אחד מהרועים היה נחום זיו, כן? תקום, לא? ועל שמו הגשר הזה. עכשיו, המים שזורמים פה בירדן, מים לא מומלץ לשחות ולא בטוח לא לשתות, כי למעשה זה מים מעורבים משני סוגים. מים המליחים שלוקחים את, ממעיינות הכנרת, אתם יודעים יש כמה מעיינות בכנרת, בשביל למנוע את הזרימה שלהם לתוך הכנרת, בשביל לא להמליך את המים, אוספים אותם, ובצינור המלוח בסופו של דבר שופכים את זה לירדן בקטע הזה שליד סכר דגניה, ובנוסף לזה נוספים מים, מים מטוהרים אמנם, אבל בגלל שלא בטוח רמת הטיהור של המים האלה, אז לא מומלץ, בטוח לא מומלץ לשתות וגם לא, גם לא לשחות בהם. אני, אולי מדי פעם אני רואה כאלה שטובלים, אבל זה לא אסון, אבל לא מומלץ. זהו, אז בוא אני רק כמה מילים על התוכנית שלנו להיום. אנחנו מתחילים פה את המסלול לכיוון האתר הפרה-היסטורי אבודיה, אנחנו נראה את האתר ההיסטורי, ואז אנחנו הולכים לאורך נחל יבניאל, כאשר אנחנו נלך צמודים למים. אמנם שביל ישראל עובר בנחל יבניאל, אבל הוא עובר במדרגה דרומית לנחל, ו... לדעתי זה פספוס, אתם, כשאתם תהיו שם אתם תראו למה זה פספוס, הם הולכים בעצם השביל, ישראל עובר על שביל ג'יפים, שזה באמת פספוס גדול, כל מי שעובר את הנחל הזה בשביל מפספס את הדברים הכי יפים של הנחל הזה, באמת נוף פראי, וגם זו אחת הסיבות שהנחל פראי מאוד, הוא הרבה מקומות חסומים. לקראת הסיור הקודם אני הלכתי את הנחל הזה ופרצתי את הדרך הזה, כי הוא ממש נחסם עם שיחי פטל ושיחים נוספים, גדילנים וסרפדים, ואני מקווה שהפעם זה עדיין ככה ישתמר, יכול להיות שגם הלכו עוד כמה ואז זה נשמר. ליד אין פטל אנחנו נעלה, באין פטל אנחנו נעלה קצת לכיוון צפון, לראות את העמה, עמת בריניקי, שהוביל המים לבית ירח ולטבריה יותר, ואז נמשיך שמאלה, נלך דרומה דרך נחל יעלה ונעלה לחורשת יעלה, ונעשה איזושהי עצירה בנקודת מפגש של המטיילים, נקודה למנוחה בעין סני, וחזרה אחרי זה אנחנו יורדים על גב ההר וחוזרים להנה לנקודת ההתחלה. אז זהו, מישהו יודע על מישהו שצריך להגיע? אני הגעתי. אוקיי, יופי, את דיברת איתי, נהדר, זהו, אז הכל סגור, אז מצוין, יופי. איפה נשפך נחל יבניאל? נחל יבניאל, אנחנו נראה, הוא נשפך לירדן, אבל הוא צפונה מפה, 2 קילומטר צפונה, אפשר לראות את הזרימה, ואנחנו נראה את הזרימה, כשאנחנו נהיה בזה, תשאל אותי, אני אראה לך את ההמשך שלו, אבל זה ממש קרוב. ככה, להתרשם, א', מהנוף היפה, השדות, הירדן לפנינו למטה, ותסתכלו ממש מתחתנו תחנת קמח עתיקה, אתם רואים את התחנת קמח, תחנת הקמח הזו הוזנה עם עמת מים שהגיעה מנחל יבניאל, שאנחנו נגיע אליו בהמשך, פה הוא קצת בשטח מת ולא רואים אותו. יש תחנת קמח נוספת, היא כנראה שימשה, הנה תחנת קמח פה למטה, תסתכלו פה,
ממש מתחתינו. תתקרבו מי שלא רואה. למעשה הוא גם שימש כנראה את התושבים של הכפר הערבי שהיה פה על התל הזה, תל אבודיה או בדיה אולי, אוקיי? יש כל אחד הוגה את זה אחרת, מבטא אחרת. כאן עד 48 היה הכפר הערבי עובדיה. מי שביקר פה לפני... איך? על התל עצמו, על התל עצמו. מי שמבקר פה לפני 170 שנה, אולי 150 שנה, זה ויקטור גרן, החוקר הנודע שמחבר את שבעה כרכים, ארץ ישראל, ובה הוא מתאר נקודה, נקודה הוא עובר. זה פשוט אחד החוקרים הכי חשובים של ארץ ישראל במאה ה-19, וגם הוא מבקר כאן, והוא מתאר לנו את הכפר הזה, שיש פה כמה בתי בוץ, ועל הבתים למעלה יש שכחות כאלה של כפות תמרים, וכנראה לישון בלילה, וזה בעצם מה שהיה בכפר הקטן הזה. עובדיה, עובדיה, אוקיי? אנחנו למעשה בדרכנו לאתר הפרה-היסטורי, עובדיה, אבל האתר הפרה-היסטורי נקרא על שם התל הזה, אוקיי? אבל... תחנות רוח זה של מעלה גלבוע? לא, זה של סרין. אנחנו פה, כן, זה רמת סרין ממולנו. ברקע אנחנו רואים את המושבה מלחמיה, אוקיי? אבל סיפור שחייבים לספר אותו כאן, כי למעשה יש איזושהי טענה שהפורעים הגיעו מכאן. ב-1913... מה? מלחמיה או מעובדיה? לא, מעובדיה, אוקיי? אז הסיפור ככה מסופר, שאבא של משה דיין, שמואל דיין, חלה, הייתה לו איזושהי בעיה, אם זה באוזן או באף, או שהוא דימם, והיה צריך להביא לו... היה צריך להביא לו תרופה. ורופא, אתם, מי שהיה במנחמיה מכיר את זה, בית הרופא היה במנחמיה, ואז ביקשו מישהו שיקפוץ ויביא תרופה לשמואל דיין, לימים אבא של משה דיין. ובסופו של דבר מי ש... לא, אנחנו מדברים על דגניה. אנחנו דגניה, זה השלב שהם עוד לפני זה, בהקמת דגניה, שמואל דיין בעצם ממקימי דגניה, דגניה א', אוקיי? אנחנו 1910 מקימים את דגניה, ועדיין הם איזה, הנה אתם, מי שיציץ רואה את הצריף, צריף הראשונים של דגניה, אתם רואים ברחוק, באופק, חום כזה, זה צריף הראשונים. אוקיי, הוא מחוץ לדגניה של היום, אבל זה המקום של דגניה הראשון. אוקיי, שם התמקמו לראשונה, ג'וני, זה המקום. לא, הנה, כאן, השטח, החום הזה, החום, אתה רואה, המבנה החום הזה, זאת דגניה. ראש פינה זה ג'אוני, ג'וני זה פה, אוקיי. ולמה קראו לזה דגניה? דגניה, דגנים, הרבה דגנים, הרבה קמח, הרבה מזון. היו אנשים מאמינים, אוקיי. ואז מי שמתנדב לעשות את זה, זה אחד בשם משה ברסקי. משה ברסקי עולה על הפרידה שלו, ובדרכו מפה לכיוון מנחמיה. אתם רואים הדרך, אנחנו נראה אותה בהמשך, את הדרך, אבל לא מרחק גדול, אבל בכל זאת צריך לעשות, הוא עולה על הפרידה, והוא מביא את התרופה, הוא מגיע חזרה, ואז בדרך כאן באחד המקומות, כנראה בשטחים האלה, פורעים ערביים תופסים אותו, והוא, מאחר והוא הבטיח שאת הפרידה, על הפרידה הוא לא יוותר, הוא יורד מהפרידה, יש לו אקדח עליו מאוזר, הוא יורד מהפרידה, נותן לה בעיטה בתחת ומטיס אותה לקיבוץ, לקבוצה יותר נכון, ואז הוא נשאר להילחם, היו שישה פורעים, הוא כנראה מצליח לפצוע אחד מהם,
ואז הם בסופו של דבר מצליחים לחסל, לגבור עליו ולחסל אותו. והקטע בעצם הכי גדול בסיפור הזה, בסופו של דבר זה הרוג הראשון של דגניה. הם קוברים אותו ובעצם מקימים את הבית העלמין הראשון שלהם, ואז הם כותבים להורים של משה ברסקי מכתב שמה שקרה לבן שלהם. אבל הקטע הציוני אולי הכי גדול שאני מעודי ראיתי ושמעתי עליו, זה התגובה של האבא של משה ברסקי. אז זה המכתב שהוא כותב, אני חייב להקריא אותו כי זה באמת מכתב קורע לב. חברים נכבדים, קבוצת דגניה, קיבלתי את מכתבכם היקר הנכתב בדמע ודם, בו ראיתי דברים אמיתיים שיוצאים מקרב לבבות אוהבים וידידים הקשורים קשר נפשי בקשר בל ינתק לעולם. אחים יקרים, את אשר לא פילנו בתנו, שבר גדול השברנו, אך מאמין אני שלא ייפור רוחכם לסוג אחור חלילה, אדרבה, מקווה אני שזכר בני המנוח עוד יוסיף לכם עוצמה ועוז לעמוד בקשרי המלחמה הקדושה עד סוף הוציאנו אל הפועל את רעיוננו הגדול אשר בעדו הקריב בני את נפשו ודמו. אחים לדעה, לא רק להביע לכם את רחשי תודתי בעת השתתפותכם בצערי, אלא גם לנחם אתכם אני חפץ, כי הלא צערי גם צערכם. לכן הבו נקווה יחד, כי דם קורבננו הגדול, דם בני ואחיכם משה, עלה לרצון, וכי אולי הוא יהיה הקורבן האחרון על מזבח רעיוננו הקדוש. בברכת ציון תנוחמו מוקירכם ומקווה להיות גם מקירכם. ואז הוא כותב, איננו מבקים ואיננו מספידים בנים יקרים, עבדו במרץ ובתקווה שעמנו יחזק את עמדותיכם, הננו שולחים לכם את בנינו השני למלא את מקום בנינו שנפל, מותו של משה ברסקי מעלה את כולנו ארצה. אז תראו איזו הקרבה שפשוט לא יאומן, לא מספיק. הוא באירופה, אבל אני לא בטוח אם זה נכתב בעברית, אבל אני חושב שכן, כי הוא כן היה דובר עברית טובה וסביר להניח, אבל יש כאלה יגידו שזה נכתב ביידיש, אבל אני משוכנע שזה... כן, הבן השני חי, הם בסופו של דבר כל המשפחה עלתה, הם תקופה מסוימת גרו בדגניה, ואחרי זה לא הסתדר להם חיי קיבוץ, הם עברו לכפר יחזקאל והלאה. 1913. עכשיו, באותו זמן מתנהל, באותו זמן ש... בוא נגיד ככה, בסופו של דבר אחד הפורעים נהרג, כאילו משה מצליח בעצם לחסל אותו, ואז לא מספיק שהם חיסלו את משה, הם ליומיים אחרי הם הורגים את יוסף זלצמן מכינרת, שגם הקבר שלו נמצא כקבר הבודד של יוסף זלצמן, ואז באותו זמן בדיוק יש את מסע הרבנים שיוצא מיפו ירושלים למושבות בין הרב קוק מסע, ובסופו של דבר בעצם הם מגיעים לפוריה שנמצאת כאן, ואז פוגש אותם הרב הראשי של טבריה ומבשר להם על זה, אבל אני לא ארחיב יותר כי נסתפק בזה ונתקדם לנקודה הבאה שלנו. זה לא תל, זה בחלק פה מולנו, כל זה מולנו רמת סירין, אוקיי? נחל יבניאל חוצה בעצם בין רמת יבניאל לרמת סירין. אז זה בעצם מין עוקף כזה שיורד עד העמק, אבל זה לא תל. זה תל, אולי אתה מתכוון לתל הבא, אני האמת היא לא יודע, אני לא מצליח לזהות. האופק הגבוה ממש, לא. יש עצים, שלושה עצים. כן, לא, זה חלק מהרמה. זה חלק מרמת סירין. מה המשמעות של סירין? סירין זה בערבית, אבל יש כאלה יגידו שזה סיון, אוקיי? מעברית סיון, אוקיי? סירין סיון. כמו החרמון, סיון? סיון, כן, אבל סיון, היו כמה יישובים סיון, אז זו הסברה, סירין. אבל יש כפר ערבי במרכז רמת סירין שקוראים לו סירין, כן? שגם הם... חורבות של כפר או שכפר שקיים? לא, חורבות. בכל רמת סירין
לא נשארו כפרים ערביים, כולם בעצם נטשו, כולל הכפר סירין, כולל אבודיה, כולל כל הכפרים שבתוך נחל תבור, כפרה, אלבירה, כל הכפרים האלה, אוקיי? כן, כולם אחרי... מה? המזמרה ככל אחד. כן. יופי, כן, זהו, בסדר. לא, אני צריך אותה להמשך. כן. הספר של שלמית לפני חוות העולמות. כן. שכבה על שכבה. אתם אומרים, וואלה, איך יכול להיות שזו רצפה והיא בעצם שוכבת בזווית כזו של 70 מעלות? אז מה שקרה, אנחנו נמצאים לאורך השבר סורי-אפריקאי. בעקבות השבר היו כימותים, ולמעשה הרצפה שהייתה בצורה הזו נשברה ונפלה, ועכשיו היא נטויה בזווית של 70 מעלות, אוקיי? ומעניין ש... כאילו, זה באמת חלק מהעניין, זה איך האדם הקדמון שרד פה בעצם 1,300,000 שנה במקום הזה. תחשבו, 1,300,000 שנה, אם אנחנו מדברים על לפני 2,000,000 שנה, עד 700,000 שנה. ומעניין למה אחרי 700,000, מלפני 700,000 שנה, הפסיק פה האדם הקדמון להתגורר. אז האתר הזה הוא אתר החשוב ביותר מחוץ לאפריקה, שבו יש לנו שרידים של האדם הקדמון. אז איך הדבר הזה התגלה? טרקטור חרש פה לאבד את השטח, כנראה לעיבוד חקלאי, אולי למטעים או מה שלא יהיה, ואז המחרשה מוציאה עצמות בעצם מיוחדות יחסית למה שרואים. התגלה פה קרני שור של 2 מטר, שזה באמת משהו שהיום לא קיים, ועוד כמה פריטים. בין היתר, אחרי החפירות התגלו פה גם שרידים של גולגולות אדם, 2-3 כאלה, ומייחסים את זה לתקופה ההיא, כאשר, אתם יודעים, הטענה היא למעשה שהאדם הקדמון שהתחיל באפריקה לפני 2.5 מיליון שנה, נדד צפונה ועבר דרך ארץ ישראל, וכנראה שהה פה, אז זה הומו ארקטוס והומו ספיאנס. הומו ארקטוס זה האדם הזקוף, והומו ספיאנס האדם הנבון. יש אומרים שהמפגש שלהם היה פה בארצה, יכול להיות שגם באתר פה, ויכול להיות גם עם האדם הנאנדרטלי, שלמעשה יותר מיוחס לאירופה, כן. אבל יש טענה שהמפגש שלהם היה פה, בסופו של דבר, מה ששרד זה הומו ספיאנס האדם הנבון, ולא... הומו ארקטוס, אבל תראו, זה מדהים, אבל מה... מתי גילו את זה? זה התגלה בשנות ה-60, וזה עכשיו, בעצם אחרי עבודת הטרקטור התגלה הדבר הזה, ואז מורה לטבע מקיבוץ אפיקים, לא זכור את שמו, נדמה לי מרצ'ינסקי, הוא מגיע להנה, ואז הוא מזהה את זה שזה אתר מיוחד, והוא מזמין את המומחה מספר אחד בארץ לאתרים הפרה-היסטוריים, משה שטקליס, ואז עוברים פה כמה עונות חפירה, משנות ה-60 עד שנות ה-80, חופרים ומגלים ממצאים מיוחדים, שבעצם לא התגלו בארץ ישראל בכלל לתקופה הזו, התגלו ממצאים לתקופות יותר מאוחרות, למשל, בית ירח, כן, מערות הכרמל, אבל כל אלה מערות,
בית אורן, כל אלה מערות שהאדם הקדמון, אבל לפני 60,000 שנה, 20,000, 30, האדם, התקופה השולית, הירמוכית, אבל כאילו תקופות כאלה קדומות לפני 700,000 שנה, זה בעצם אחד המקומות היחידים בארץ, אולי היחידים בעולם. יותר מאוחר התגלה בגיאורגיה אתר דומה לזה, ולפני כמה שנים התגלה אתר נוסף צמוד לגשר, קיבוץ גשר, ליד גשר, ערק אל אחמר, שגם מיוחס לאותה תקופה, אפילו יש אומרים תקופה טיפה קדומה. אבל מה שבאמת חורה, תראו את התעלות, תראו את ההזנחה פה, כבר אתם רואים, עשו פה איזושהי עבודה יפהפייה על גדות הירדן, מפעל באמת יפהפה, אבל הייתי מצפה, כבר עושים דבר כזה לפחות, לעשות איזה שילוט עם איזה שביל קטן שמצביע על על המקום הזה, אבל כנראה זה לא חשוב לאף אחד, וגם האתר גם ככה, הוא גם בתהליך של הרס כזה. לפני כמה שנים ביקרתי פה, אז הרצפות היו הרבה יותר שלמות. אתם רואים, לאט לאט, לאט לאט כבר זה מתבלה. יש כאלה גם חומדים איזה אבן מלפני 2 מיליון שנה או 1.5 מיליון שנים, לוקחים ואז הם מוציאים מתוך הרצפת קיום הזאת. תראו אבל איזה פשוט יופי. יש כאלה אומרים שהיו 60 שכבות של רצפות כאלה, אחד על השנייה, כן? כל מי שחידש את הבית שלו ריצב וריצב וריצב, ובסוף הזה הגיע ל-60, יש כאלה אפילו מדברים על 100 שכבות כאלה. המקום של השם? אבודיה, אמרתי, המקום קרוי על שם בתל, התל הזה פה הוא אבודיה, אז זה אתר, בגלל שזה היישוב, התל הכי קרוב, הנקודת ציון הכי קרובה עם שם, אז קראו גם לאתר הזה. הסברתי בהתחלה, אמרתי, זה היה כפר ערבי עד 48, אוקיי? שנטשו אותו, וזה גם הנטישה הייתה בעקבות, כנראה, בעצם מהכפר הזה יצאו הרוצחים של משה ברסקי, זו הטענה, ואז הם ברחו לעבר הירדן ב-48. מה התעסקו על השיפוט? ציידים לקטים? כן, התקופה, בתקופה הזו בעצם ציידים לקטים הם מלקטים מהסביבה, אולי אנחנו גם בהמשך נלקט את מה שהם לקטו, יכול להיות שזה מה שהיה להם, אם זה החוך עקוד, או הגזר כיפח, או החרדל, אתם רואים, כל זה היה להם, והטלטנים, כל זה היה להם מזון, וגם ציד, אבל יש כאלה אפילו יגידו שעוד לפני התקופה שבעצם היה האש, כאילו יש קטעים שעדיין אין סימנים של שימוש באש כאן במקום הזה. זהו, אז אין לי נתונים, אני יודע שזה רק שור, כנראה שלא, זה לפני הביות. הביות התחיל לפני, מדברים, הכי מוקדם שזה 15, יש כאלה מדברים על 8,000, 10,000 שנה. אז זה בכלל, לא לדבר שזה לא שייך בכלל לביות. כן? אז הממצאים היו, חלקם היו במוזיאון של דגניה א', אבל כיום, וחלקם היו במוזיאון, בארץ, מוזיאון ישראל בירושלים, אבל גם הממצאים שהיו בדגניה נלקחו עכשיו למוזיאון ישראל, יכול להיות שהם בארכיון שם או שהם גם כן מוצגים. אבל הממצאים הכי חשובים נמצאים במוזיאון ישראל, יכולים ללכת לראות לפחות את קרני שור הענקיים האלה, אפשר לראות שם עד היום. זה בביטחון, האחרים, פריטים לא מי יודע מה זה. זהו, אנחנו נסתפק בזה. אנחנו עולים חזרה, מטפסים ויוצאים להמשך. איך? כן, יוצאים דרך השער, אין לנו יציאה אחרת. הכל מגודר. האמת היא, אני לא יודע, אני חושב משהו בסביבות 40-50 דונם, אבל אני לא בטוח. משה, מפה התקרב יותר טוב, לא? תראה, כל המרחב הזה, תראה, כולו חפור תעלות, ראית? אני לא יודע להגיד לך מה יותר טוב. אתה תתקל גם פה בתעלות, גם פה. אין לנו איזה דרך, אבל אנחנו פילסנו פה, אז כדאי ללכת מפה. אני חושב, תראה, הנה, החבר'ה עכשיו עולים, יחסית עולים בקלות, אתה יודע, אחרי שהצלחנו לפלס. אני אומר לך, לפני חודש הייתי פה, הכל היה מפולס, חשבתי שזה יישמר, אבל זה לא נשמר, אתם רואים, הנה, העשב זה. אם לא יטיילו פה בצורה
שוטפת, אז עוד פעם, חזרה, עשב מתרומם. אנחנו יודעים, אוקיי, זה דל קרניים, אני לא ממליץ לאכול, אבל זה גזר כיפח. גזר כיפח, למה הוא נקרא גזר? יש לנו את הגזר המצוי שהוא יותר נמוך, וגזר כיפח, כיפח מלשון גבוה, אז זה הגזר הכיפח, לוקחים אותו ומקלפים, כן, האדם הקדמון גם עשה את זה, וטעים, טעם של גזר לגמרי, טעם של גזר. אתם רוצים תלקטו פה, אבל המעניין יותר, בטח כולם מכירים, אבל עדיין זה רמקול, רמקול. אז קודם הסברתי על הגזר הכיפח, זה הגזר הכיפח, שהוא פורח, אנחנו לא רואים את הפרחים שלו עדיין, הנה הוא פרה, הנה שם למעלה, אתם רואים את הפרח הלבן הזה, השוחח, כאשר יש נקודה שחורה באמצע, אוקיי, אנחנו מזהים אותו לעומת הגזר המצוי, כי הוא בהמשך ייתן את הזה. ו... את מה? את הגבעול, כולו טעים טעם של גזר, ממש, כן, כן. וזה החרדל הלבן ממשפחת המצליבים, כולם, כל החרדלים למיניהם טעימים, מזה עושים לנו את החרדל דיג'ון, לוקחים את הזרעים, א', אפשר לאכול את כל חלקי הזה, הצמח, גם את הפרח וגם את הזרעים. הזרעים גם כשהם יבשים, כשהם יבשים אז באים ללקט, ואז במג'י מיקס טוחנים ויש לכם חרדל טבעי אמיתי, בלי, לא צריך לקנות, כן, בלי חומרים משמרים, בלי שום תוספות, לשים קצת שמן זית, לשים מג'י מיקס, ואז יש לנו זה. ואם אתם טועמים עכשיו זה, כן. איזה צבע נקניקיות? איך? הנקניקיות יקבלו את הצבע של החרדל הצהוב. איזה מכינים את החרדל? בדיוק. כשהם מתייבשים, אז שוברים טיפה, תראה, שזה יהיה, זה גרגירים, ואז תקבלו את ה... אתם רואים לפעמים את החרדל גרגירים בזה, בקופסה? זה מזה, אוקיי? פה יש גרגירים? כן, בפנים יש זרעים, הנה, תראה, תראה אותם. תפתח, תראה, למשל זה יותר שמן. הנה, בפנים יש את הזה, הנה, אתם רואים? פה, בפנים, יש את הגרגירים, הנה. אתה לא צריך, זה אחד הצמחים הכי נפוצים בארץ, אוקיי? הנה, יש לכם פה מלא חרדלי בר. זה דל קרניים, לא הייתי ממליץ לאכול, כי הוא לא הכי טעים, אבל זה גם כן נותן איזה מטבעות כאלה, אבל היותר דומה לו, הדרחקמונית, הוא יש לו מטבעות יפים. לא, זה דל קרניים. לא מומלץ, אבל הדרקמונית שהיא דומה לזה נותנת מטבעות כאלה כמו דרחמות, לכן קוראים לה דרקמונית, ואותם אפשר לאכול. אז זהו, בואו, כולם למעלה? אז בואו נתקדם. דומה, הצמח דרקמונית דומה לזה, אבל כשאת רואה אם זה מטבעות כאלה קטנים, אז את יודעת שזה הצמח הזה, והמטבעות ממש טעימים, אפשר לאכול אותם. כן, כן. יש פה מים כל השנה? כל השנה, כל השנה, אוקיי. שאלה טובה, כאן מטויל וזהו, והלאה, אני... אתה תראה, תכף תתראה ואתה תגיד לי, אני לא מצליח להבין איך זה שבאמת ויתרו על זה. ויתרו. אחד המקומות... תנועות נוער... לא יודע, לא יודע להסביר את זה. המקום אולי מבחינת נחל הכי יפה בארץ. אתה תראה את זה. אתה תראה, ואני לא מצליח להבין איך האתר הזה ננטש, פשוט ננטש. פשוט... גם עניין של מזג אוויר. לא, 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 גם בקיץ, לא. זו עלקת. עלקת זה צמח טפיל,
אוקיי, לא אכיל, הוא חי בעצם מ... הלקט. הלקט, חי מצמחים, מצמחים אחרים. למה אנשים לא באים? באמת בצדק. מה זה? מה? זו הלקט, הלקט. אה, זה הלקט. זה צמח טפיל. לא ממליץ לאכול, הוא לא טעים, אבל יש לו פרחים יפים, הוא יפה. הוא מגדל לך משהו בקיבה ויוצא ועובר לאנשים אחרים? לא, הוא יכול כאילו לשדוד לי את מה שיהיה, את הארוחת צהריים. באמת לא מכירים את המקום הזה. מעטים מכירים, אבל מה שקרה זה, השביל ישראל, סימנו את שביל ישראל כאן, אבל הוא הולך למעלה, על גדות הנחל, למעלה, במקום היבש, על הדרך ג'יפים. אני אומר, מה, אתם מופרעים? אני לא מצליח להבין את זה. הם רוצים לשמור על המקום. מי חשב? מה לשמור? אבל בהרבה מקומות הוא עובר דווקא במקומות היותר מזמינים. למה ללכת בדרך ג'יפים? זה כאילו לא... באזור הזה יש מקומות יותר פופולריים כמו נחל הקיבוצים? לא, אבל שביל ישראל עובר פה, שביל ישראל, אני מדבר על שביל ישראל, הוא מגיע פה... אם אתה עושה את כל שביל ישראל, אתה לא יכול את כולו לעשות במקטעים כאלה. כן, אבל... אתה 15 קילומטר, לא תוכל לעשות במקטעים כאלה. אבל לא, הוא לא מקטע, אתה עושה את כולו, אבל פה, על הרמפה. אז בסדר, תשקיע עוד שעה של דרך. אנחנו עשינו את שני הראשונים. כן. כן, מדן עד לארי השואג. אוקיי. אז הם עברו רק דרך אתר אחד, דרך החצבן. בסדר, אבל זה גם. אוקיי. אבל פה אתה לא עובר כמעט בשום נקודת מים, כלום. אתה מגיע עד נחל תבור גם... ואז אתה מגיע רק ל... אין... איך נקרא? אין רכש. כאילו, גם שם אתה לא עובר בתוך המים. אתה עוקב גם את ה... מי שפותח מפם עובר דרך פה. כן, מי שמבין ורואה ומכיר, אז הוא נכנס להנה. אבל... אבל הרוב זה, ואתם תראו את ההמשך, נוף פראי, שאולי המקום, בין המקומות היחידים בארץ שנשאר נוף פראי כזה. ממש. פיג'אז, למה פיג'אז? שזה בא מלטינית פגאי. פגאי זה מים, הרבה מים, מים. מים. פגאי, פגאי או פגאי. נחל איתן? נחלים, כן, נחל איתן, אתה רואה. יש פה לפחות 3-4 מעיינות שמזינים את הנחל הזה, אז יש לנו את עין פצל שאנחנו נגיע אליו, עין רן. על עין רן ועין פצל אנחנו נדבר בהמשך. יש מעיינות במעלה הנחל, עין יבניאל עם המערה, מי שהיה שם, להיכנס למערה זה יפה. עין חרצית, עין תרפו. כל אלה זורמים, הנה מים חופשיים, מים טבעיים, אבל אתם רואים, קצת נראים אחורים בגלל ההליכה, אבל מים נקיים לגמרי. אין יעל נשפח, אנחנו נראה את זה בהמשך. אז זהו, האחרונים עברו? שמשון, כן? פגאי לא קשור לשקמים, תהנים? וואו, יכול להיות, אני לא יודע, שקמים צריכים הרבה מים, אני לא יודע. לא. אז זה, יודע דבר אומרים שזה בא מהמילה הלטינית פגאי, שזה מים, הרבה מים, והנחל הזה מזוהה עם הרבה מים, ואנחנו נראה בהמשך המים האלה לאן הגיעו, אוקיי? איך אנחנו בזמנים? טוב, אנחנו, זה עוד מוקדם, נכון, לצהריים? נערה בפקיעין, שם 10 שנים ועוד שנתיים וזה. אוקיי, אז למעשה זה בערך
מה ש... על, על זה, על האמה הזו, האמה הזו, שפה אני רציתי... בדיוק, כן, זו, זו האמה ששיפחו את הרומאים. האמה הזו, כן, זה, זה התחבר לנו בסוף. האמת, אמת המים הזו לקחה מפה מים לטבריה. ואם למעשה היה מנצרה, אתם רואים את נחל אלה שאנחנו תכף נטפס עליו, מעבר לא ממשיך תוך חליל מים. ואם הסתכלתם, ראיתם בקטעים שכבר עבדנו כמה עמודים שנראים כמו תחנות קמח, זה חלק מהאמה. האמת יצאה. דררות, כן, כמויות של דררות. בקיצור, האמה הזו נקראת אמת ברניקי, וחשפו פה קטעים של האמה הזו. עכשיו, למה היא נקראת, למה נקראת אמת ברניקי ונקרא, ויש הר ברניקי בזה? היא בעצם אחותו של אגריפס, היא הייתה אהובה של טיטוס, אבל זה לא שייך לסיפור, זה רק השם, כן? ויש כאלה, זה מעניין, אבל יש כאלה אומרים שבכלל לא הייתה פה, אבל החליטו בגלל שזה באותה תקופה קשור להורדוס. אז למעשה הורדוס... אמת ברניקי זה שם מאוחר? כן, זה שם מאוחר, גם הר ברניקי זה שם מאוחר, כן, כל זה, זה קשרו את הסיפור איתה, שכביכול הגלו אותה להנה. היא הייתה אחותו של אגריפס, בעצם הוא היה המלך של אגריפס השני. אבל בקיצור, הרבה שנים ראו קטעים מהאמה הזו, האמה הזו שיצאה מעינות רן, בעצם היא הלכה פה לאורך כל המדרון הזה והגיעה עד לאזור בית ירח, ואחרי זה המשיכה לטבריה, ושם היא הזינה את ה... את הבתי מרחץ, את הבריכות מים, מים לשתייה, כן? כל זה. והאמה הזו, מה מיוחד בה? היא אמה שהיא מתחילה ברוחב יחסית גדול, ובהמשך היא הולכת והופכת לצרה יותר ויותר. למה? כי חלקים מהמים נלקחו לטובת מקומות אחרים. למשל, בבית ירח חלק מהמים נוצלו, ואז מ-80 סנטימטר זה מגיע בסוף לטבריה, לאזור חמת, איפה שהבית כנסת העתיק, זה בעצם זה, זה מגיע ל-40 סנטימטר, רוחב הזה, רוחב האמה, ולא מזמן, כל הזמן תהו, האמה הייתה, כאילו, כשחשפו אותה, אז נתנו לה את הגיל שלה היה מהמאה השנייה השלישית לספירה, וכל הזמן תהו מה היה קודם, הרי טבריה נבנתה במאה הראשונה לספירה על ידי הורדוס אנטיפס, הבן של הורדוס, והיא נקראה טבריה על שם טיבריוס, טיבריוס שהיה הקיסר בזמן הזה, שהוא בעצם העניק להורדוס אנטיפס את המשילות של הגליל, כן, הוא היה מושל הגליל, בעצם כל החלק הזה היה שייך לו, ותהו איך טבריה קיבלה מים? חשבו אולי הסתפקו במים מהכינרת, כי זה אפשרי. אבל לא, לפני איזה 20 שנה גילו מתחת לאמה הזו, אמה עתיקה יותר, יותר קטנה, אבל שרידים שלה גם שרדו פה מעל עין פטל שאנחנו פספסנו להגיע, אבל זה באמת, זה אוקיי, בהזדמנות כל אחד בזמנו יוכל לעשות זה, אבל זו אמה יפהפיה, ואתם יכולים לראות חלק מהאמה, חלקים מהאמה שהם צינור ממש באתר ירדנית. מישהו ביקר שם ירדנית, איפה אתר הטבילה של הנוצרים? אז יש שם צינורות ששייכים לאמה הזו, שהזרימו את המים לטבריה ולבית ירח. מה זה אקוודוק? אקוודוק זה אמת מים. כן, זה אמת מים. אקוודוק זה בלטינית. אקווה. אז זה? זה זה, אז יש לך אקוודוק, אתה רואה בקיסריה מים שהובילו, אתה רואה את האקוודוק הגדול, אמת המים באקו שהובילה, אבל אלה אמות מים מאוחרות יותר. אבן, גם חרס יש ליד בית ירח, אבל באתר ירדנית אבן, ממש, צינורות אבן. בריכות שלמה. מה? בריכות שלמה. בריכות שלמה גם, יש את האמת מים לירושלים. קותחים ואז מחברים עם טיט ועוד אבן ועוד אבן. קותחים את האבן, עושים חור באבן וזה נניח לבנה כזו ואז מחברים הרבה אבנים ואז יש לנו צינור. חלק מהפיתוחים
כן, כן, המעה פתוחה זה משהו אחר, אבל כשאתה רוצה מים סגורים, כשאתה רוצה למשל סיפון, כן, כשאתה רוצה להעלות את המים עם חוק כלים שלובים, אתה חייב סגור, ואז זה הולך חזרה, אוקיי? קטעים שהיה צריך לעבור איזשהו גשר, איזשהו תעלה, אז עשו סיפון, אוקיי? ואז יש את הפריטים האלה של חלק מהעמה הזו. תמשון, כן. הערה קטנה, כן. ירדנית, כן. נכון שזה אתר התבילה, אבל זה מעברות הירדן, שם חתו בני ישראל את הירדן. לא, אתה מדבר על קסר אל יהודה, לא, אני מדבר פה, אני מדבר בכנרת, פה, זה המצאה של הדורות האחרונים, אבל לא משנה, זה טוב, הם טובלים שם, ולא משנה, זה הירדן, ירדן, וזה, זה, כן. זה הירדנית הזה, כן. סיפרת להם, התהדרן איתי? סיפרתי, כן, בקצרה. אשתו, אחות של זה, ואהובתו של טיטוס הרשע, שבסופו של דבר... לא, לא, הוא זרק אותה כי הוא העדיף את הקיסרות מאשר אותה, הוא היה מאוהב בה עד מעל הראש, אבל... זה אנדרסטייטמנט. כן, לגמרי, אבל... היא הייתה האישה הכי חזקה והכי עשירה בעולם. כן. במאה הראשונה. זה אני לא יודע, כן, זה אני לא יודע. אבל עובדה, אם היא נזרקה פה לטבריה, ככה אומרים, הוא זרק אותה, ואז הר ברניקי, שבראש ההר יש גם... הוא אומר עולם, הוא מתכוון לעולם הצר שלו, העולם המערבי. יש לך. אל תגיד העולם. כן, אבל זה... אתה היית פעם במזרח. אל תגיד העולם, אל תגיד העולם, תשתדל. איך קוראים לך? חיים לא להגיד העולם. נחשון. אין שם שרידים של ארמון, ובסוף חפרו את המקום הזה, חשבו שזה ארמון מהתקופה ההיא, ובסוף התגלה שזו כנסייה. בדיוק. כנסיית העוגן. כן. מה היא הייתה נשואה לארבעה כמעט מלכים. אוקיי. כל אחד מהם ירשה את האושר שלו. מעבר לזה שהייתה נינה של הורדוס ואחות של אגריפס השני. נכון. אבל היא זו שאחראית כמעט בלעדית להמלכה של אספסיאנוס לקיסר. יש הרבה קופצים על הדבר הזה. הם היו ארבעה. כן, אוקיי. היא והחותן שלה, שהיה השליט של אלכסנדריה. אוקיי. ועוד בחור, אחיו של פילון האלכסנדרוני, שהיה רמטכ"ל הצבא הרומאי בחזית המזרחית. הם כולם עשו קנוניה והביאו לזה שהמליכו את אספסיאנוס. אבל בכמה מקורות, אז א', יוספוס פלביוס מייחס את זה לעצמו, ויוחנן בן זכאי מייחסים... נבואה. כן, אוקיי, אבל... נבואה זה לא מספיק. נבואה, אבל בשיחה איתו, ואז... כן, אתה אומר, אבל הם בעצם יצרו את המצב הזה. יפה. אז תודה, זהו, אנחנו... זהו, אז ביקשתי את זה. אז עכשיו, אם אנחנו בשדה, ובכל זאת אנחנו... נגמר לנו כל מה שאפשר לאכול, אז... לא, תגיד לי, מה אסור לאכול זהו? מה, הכל. שמשון, מה? זה לא פייר, בפסח לדבר על אוכל כל הזמן. אבל אוכל, אוכל בריא, אוכל מיוחד, אוכל שזה, אנחנו לוקחים סלע ומכים בעדינות, אבל... זה קיפודן? זה קיפודן, כן, אבל... עד שזה מים, אפילו? עד ש... לאט, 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 בעדינות, שלא יתעופף, אבל בסוף זה הכל מתעופף. אבל זה, את הדבר הזה, את החוויה הזו הבאתי איתי מקורדיסטן. הייתי בקורדיסטן לפני 7 שנים, וכל הזמן הראיתי לו צמחים, אז הוא אמר לי, מה, ומה אתה יודע על זה? אמרתי לו, אני לא יודע, אז הוא הראה לי. והוא אמר לי, אם אתה רוצה לשרוד בטבע בסוף, הנה, תראו את ה... אתם תראו את הדבר הזה, הנה, זה ארטישוק, טעם של ארטישוק. קטן, קטן, אבל אפשר לשרוד. מישהו רוצה לטעום? או שאני אוכל? בבקשה. מי שעוד יש לו כזה גם יכול לזה. לא, הורדתי את כל הקוצים. הורדתי את כל הקוצים. לאט לאט, לא חזק חזק, אבל בכל זאת, באיזשהו זה. טעם של ארטישוק, הנה. טעם של ארטישוק. להוריד טיפה את הזה, אתם רואים? והנה, זה אומנם מזון קטן קטן, אבל אם אנחנו בטבע ומחפשים הישרדות, אז יש לנו, גם עם זה אנחנו יכולים לשרוד. כן, טעים מאוד, טעים מאוד. אתם יכולים בהמשך זה, הנה. יש. האמת היא, כל החורשפים למיניהם אתם יכולים לאכול, אין שום בעיה, ההפך. זה מוסיף בריאות, בטוח הם עשירים.
עשירים במינרלים, עשירים בויטמינים, עשירים בסגולות, כן, לא עם הקיקיון ולא עם ה... בכתו הסרפד? לחלוטין לא. הוא כבר קבוצה יותר מצומצמת, הגענו למקום מקסים, יש לנו גם מוזיקת רקע, ממש ציוד ציפורים, מהמם, וסובב אותנו פה מעגל של עצים. עצים, נתקלנו כל הדרך בעצי שזף גדולים, אבל כאלה לא ראינו. עצי שזף, תראו איזה גזעים, תראו איזה גודל, תראו חלק מהם מעוצמת המשקל, כן, מעוצמת המשקל הם קרעו ונפלו. ובעצם כשאנחנו רואים דבר כזה, זה יחסית נדיר בארץ. אם שרד דבר כזה כאן, עצים כאלה שרדו, אז כנראה מדובר באיזשהו מקום מקודש. מהו מקודש? לא יודעים, אני לא בטוח, אבל הסיפור שמסופר על המקום הזה, הוא נקרא חורשת יעלה. למה? כי פה היה האוהל של יעל. יעל, אשת חבר הקיני, זה הבית שלה. עכשיו אנחנו מכירים את הסיפור של מלחמת יבין וסיסרא עם ברק ודבורה. אני לא אעלה אתכם בסיפור. דבורה מזמינה את ברק מקדש. איפה קדש או קדש? אז אנחנו מכירים את קדש ברמות נפתלי. אבל בעצם מחקרים שעשו בתקופות יותר מאוחרות אומרים לנו שקדש של ברק זה לא קדש זה, בנחלת נפתלי היו שני קדש, היה קדש הדרומי שהוא למעשה נמצא פה ביער שוויץ ברמת פוריה, מה שנקרא אין פוריה, מישהו היה שם באין פוריה? אז היישוב הערבי משמר את השם, הוא קוראים לו קדיס, קדיס, כן? קדיס זה בעצם משמר את השם קדש או קדש, ולמעשה החוקרים מדברים על זה שבעצם ברק מגיע לשם, כי אחרת להגיע עם 10,000 חיילים מקדש ברמות נפתלי ולהגיע להר תבור, מרחק עצום ומיותר. אז זה העניין. עכשיו מצד שני, אנחנו, יש לנו עוד כמה אתרים בסיפור הזה, יש לנו את התבור, אז כולם מכירים, התבור כולו מוכר. ואנחנו יודעים שבעצם במלחמה הזו, הצבא של סיסרא עם המרכבות שלו נשטף בנחל הקישון. אז עכשיו השאלה, איזה קישון זה? אם זה הקישון שהוא יוצא בעצם מאזור הר תבור והוא הולך לכיוון חיפה ונשפך שם ליד חיפה, או שיש כאלה טוענים שהקישון זה בעצם נחל תבור, ולמעשה גם היסטורי הפרחי לפני 700 שנה שמבקר פה, הוא מזהה את הקישון עם נחל תבור, והוא קורא לו כיסון, כשהוא נוסע מבית שאן לטבריה, הוא אומר הנה אני רואה את הכיסון פה. וגם יש ביציאה הראשונה של נחל תבור, יש תל שנקרא תל קשיון, שבעצם משמר את השם קישון. עכשיו, איפה חרושת הגויים, מאיפה בא סיסרא? אז יש כמה וכמה גרסאות, חלק יגיעו שם ליד טבעון, ליד תענך, ליד מגידו, כל אחד עם הגרסה שלו. אבל הסביר להניח שאם סיסרא, ואז בגלל שהמחשבה היא אולי חרושת הגויים, הוא בעצם בורח לבית שלו, נמצא בצד ההוא, אז למעשה הבריחה שלו משדה הקרב היא לכיוון ההוא, ואז ליד מגידו או תענך, זה הסברה שבאזור הזה נמצא חרושת הגויים. ולמעשה חלק מהחוקרים אומרים לנו שלמעשה באזור מגידו, בגלל זה לנחל, אתם מכירים את נחל קיני? כן. נחל קיני שהוא צמוד לזה, אוקיי, הוא נקרא כך בגלל שהמחשבה היא שהבית של יעל היה בצד ההוא. אבל חלק גדול מהחוקרים חושבים שזה היה פה היה האוהל שלה, ולמעשה סיסרא כשהוא בורח, הוא בורח בעצם לכיוון חצור, לכיוון הזה, לכיוון צפון, ופה יעל פוגשת
אותו בעצם שהוא נס, היא מזמינה אותו, אותו לאוהל שלה, ואז, איך? יש פה בריזה טובה, ועם אוהל כזה פתוח, אני לא יודע באיזה עונה של השנה זה היה, היא מזמינה אותו לאוהל, והוא היה צמא מאוד מהמרחק שהוא הלך, זה לא רחוק פה מאזור התבור, המרחק זה 6-7 קילומטר, הוא מגיע להנה, ואז גם מרחק כזה לעשות ברגל זה לא פשוט, היא מבקש מים, ואז היא נותנת לו חלב, ובדיוק, ואז הנה, זה בעצם... זה הפרות שלו. הנה, כאן, אז יש כאלה יגידו, בעצם הצבא המדיני של סיסרא מגיע מאזור מגידו להר תבור, כן? ובעצם הצבא הישראלי תוקף מאזור הר תבור. הנה כאן, אוקיי. אז הנה גם פה אנחנו רואים את כינוס הכנענים, כינוס הישראלים. הנה, תחזיקי פה לכולם, אוקיי. הנה, ואז... ואז הבריחה של למעשה של סיסרא היא לאלון בצנענים, צנענים, אלון צנענים, זה, מצביעים על זה שזה הנקודה הזו כאן, זה היה כאן, בעצם הוא בורח לאזור הזה, והוא נתקל באוהל שלה פה באיזשהו מקום בדרך, ואתם רואים, זה למעשה הקדש, קדש נפתלי, שאנחנו מדברים עליה, לאן אין פוריה ולא קדש ברמות נפתלי שהוא נמצא ממש גבוה. הנה יבניאל שלנו שראינו, עלינו מהזה, אוקיי. והנה זה קשיון. כן, הנה תכף אני זה. הנה, עוד טיפה? להתמקד. טוב, את זה, נבין? אוקיי. טוב, זה. זה, ואני אסיים בתמונה המקסימה הזו של גוסטב דורה, יעל עם באוהל, והנה היא מזמינה את ברק. הנה, תכף שנייה נתמקד באברהם, והנה. כל התמונות של גוסטב דורה, כן, מה? דורה, הוא היה צרפתי, אוקיי. איך קוראים לכם? איך? נקרא חורשת יעלה, חורשת יעל, בגלל שמחברים את הסיפור של אלון בצנענים עם המקום הזה. אז זהו, אנחנו נסתפק בזה. כן. התיישבות ביבניאל זו מושבה שקמה, אני לא זוכר את השנה המדויקת, אבל לפני 1900, אוקיי? היא בעלייה הראשונה, אבל היא בשלב השני של העלייה הראשונה, אוקיי? והרבה שנים היא הייתה מושבה שקטה עם המתיישבים.
הוא זה שגילה את החפר וחשף את המעיין הזה. על שביל ישראל. מי גר פה? מה זה המתחם הזה? זהו, זה סני לבד גר, אבל יש לו כבר חבר'ה שעוזרים לו פה ושם, אבל זה יוזמה שלו, של סני, הבחור הזה. לטובת המאחרים, איפה המעיין? בוא, תראה למטה. בוא, אנחנו עדיין פה. והוא יזם את הזה, הוא בנה כמה פינות יפהפיות, ואתם רואים, הנה, פינה פה לשבת, פינה זה, ויכולים פה להקים אוהל, ולישון פה, לקחת הפסקה, להירגע, ואחרי זה בבוקר להמשיך את הדרך צפון או דרום, תלוי מאיפה התחלתם. לא, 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 זה פשוט חיבור לתוך המקבע עצמה. כן, כי אחרת, אתה יודע, אם לא, אז זה יכול להיסתן. הרבה פעמים אתה מגלה מעיין, אם אתה לא משאיר לו מקום, נניח המעיין נובע מאיזשהו סדר, אוקיי? אם לא תחשוף ותסדיר אותו, אז בסוף הוא ייסתן, הוא עלול להיסתן, ואז הוא אולי ינבע במקום אחר. אז אתה מסדר עם צינור, עם משהו זה, ואז אתה זה, אוקיי? ניקוז, ניקוז. אתה מנקז את המים ואתה... יש פה שאלה חשובה. מה אתה אומר? מה? אני לא יודע להגיד, אין לי מושג, אני האמת היא לא עסקתי בזה. זה לא בנייה, אז אתם רואים, זה... עכשיו, אתם רואים את הנקודה הזו? יש פה מסביב עוד 5-6 נקודות כאלה, אבל זו הנקודה הכי יפה, לדעתי. כן, אבל יש פה בהמשך, אתם ממשיכים עוד כמה וכמה נקודות. כל איזה כמה מאות מטרים, מישהו אחר, זה מקובל. בול, אנחנו נגיע בול בזמן. 6:30, ככה היה כתוב בתוכנית. לא יודע, אני נגיע למול. שנייה ב-7, יש זמן. ורמת יבני, רמת פוריה. מה זה הרמה הזאת? אנחנו בסירין. סירין, זה עדיין סירין. כן, רמת יששכר מורכבת משתי רמות, שלוחת הצבעים ורמת כוכב, אוקיי? וביניהם עובר נחל יששכר, עובר בזה בין לבין, ואחרי זה בין רמת יששכר לרמת סירין עובר נחל תבון, ופה בין רמת יבנאל עובר נחל יבנאל, ואחרי זה יש לנו את רמת פוריה ואחריו את רמת הרבה. עכשיו במקור הרמות האלה היו כולם מול רמת הגולן. אתם רואים את רמת הגולן בצד? זה מתחיל פה בבקע הזה כאן, שזה הירמוך, שהוא עושה את ההפרדה בין הגלעד לבין... עכשיו, מה שקרה מבחינת הלוחות הטקטוניות, הלוח שאנחנו יושבים עליו, ארץ ישראל, הוא הלוח ששייך, הוא יושב עם הלוח של סיני, והלוח של עבר הירדן הוא הלוח הערבי. הלוח הערבי נע קדימה, שני הלוחות האלה הולכים קדימה, אוקיי? אבל הלוח הערבי הולך קדימה יותר מהר. 100 קילומטר. הוא כן, היום, אחרי 30 מיליון שנה, זה התקדם 100 קילומטר יותר מאשר זה. ובגלל זה אנחנו נמצאים במרחקים. הרמת הגולן מתחילה פה, והרמות שלנו נמצאות שם. איך אנחנו יודעים שיש את ההבדלים האלה בין התזוזות האלה? תמנה ופונות. איך? תמנה ופונות. אז זהו, אז יש לנו את המכרות נחושת בארץ ישראל, זה בתמנה, ובעבר הירדן זה בפונון, שזה נמצא הרבה יותר צפונה. אבל אתר שאנחנו יכולים לראות ממש את התזוזה, זה במצד עטרת, שהוא נמצא... כן, במצד עטרת, ורואים, הם בנו, הצלבנים בנו שם את המצודה שלהם על השבר, ואז רואים את
את התזוזה של השבר, רואים תזוזה של כמה סנטימטרים ויודעים שכמה זה זז יותר, 2 סנטימטר בשנה אולי או משהו פחות, אני לא מדייק עם זה, וזה עושה לנו את ההבדלים. אז הרמות האלה הן בעצם רמות בזלתיות, אתם רואים, תסתכלו בזלת, אתם רואים בזלת, אבל השכבת בזלת היא שכבה יחסית רדודה, מתחת זה סלעי משקע רגילים, סלעי גיר, משקע, כן? אותו דבר ברמת הגולן, תסתכלו למעלה, למעלה יש שכבה דקה של בזלת, ואתם רואים, כשאתם מסתכלים על המורדות, הם כבר רואים את הגיר, שזה אפילו גיר קרטון. אוקיי? עכשיו פה תראו את הנוף המעמם הזה, אנחנו רואים את הכנרת, רואים את היישובים, צמח, פה במרכז של צמח, דגניה, מעגן שם בהמשך, כנרת, הדגניות, פה מסדה בשער הגולן, בהמשך כבר אנחנו פחות רואים, למעלה, למעלה זה כבר היישוב הערבי שוני, שוני יש שמליה, שוני הצפונית, אוקיי? זה תל קציר, זה תל קציר, סליחה, הנה שוני שם, אני התבלבלתי, שוני שם, שוני שמליה. איזה? שם. אומקס לא, אני אדבר פה על, כן, אומקס שם בעומק של הירמוך, אבל כאן, כאן שוני, אוקיי? בהמשך יש סלטות, עקוב, זה תל קציר ממולנו, למעלה, כאילו במורדות של רמת הגולן. עכשיו, אתם ראיתם שירדנו פה, ראינו כמה קטעים, קרקעות למחירה, אז פה יש חלק מתושבי יבנאל, הוותיקים שיש להם קרקעות בטאבו, חלק מהם תרמו את הקרקעות, כמו שראינו את המבנה הזה כאן, לטובת ציבור של פגועי נפש, שהם יכולים לבוא להנה, להירגע ולעשות פה איזשהו פרויקט. אז יש פה כמה מבנים שהקימו, הם נוטעים עצים, יושבים באיזושהי שלווה, אבל באמת מול המקום הזה, בפסטורליה הזו, זה ריפוי מוחלט, ברור, אתם יודעים מה, לשבת פה ככה במקום שלב כזה ורגוע, זה בטוח תורם לריפוי הנפשי. או להירגע או להשתגע. אוקיי, מה? זה אני לא יודע, יש שם, היה שלט למחירה, אפשר חלק לקנות, אבל בינתיים, בגלל שהם גם לא נמצאים, חלק, בוא נגיד ככה, זה יותר תושבים שגרו ביבנאל, והצאצאים שלהם עזבו, אחד מאלה היה בטיול הקודם איתי, והוא אמר שהוא, התרומה שלו, של המבנה הזה, לטובת מישהו מכפר יחזקאל, שהוא פגוע נפש, במסגרת צהלית או מסגרות אחרות, לא משנה, הם עושים את ה... צפון, דרום, מזרח, אנחנו מערבי, הנה הרוח המערבית. שמש. שמש במערב, משוקעת, וזה בדיוק, אנחנו לא מתבלבלים. איפה הירדן? זה אמרתי, שוני, שוני יש שמליה. שוני בירדן? כן, זה ירדן כבר, כן, בטח. הנה, זה כבר על הגלעד, אתה רואה? זה כבר... אנחנו נמשיך, אנחנו נוכל לראות גם את הירדן עצמו.